אני לוחצת על לשונית הוספה, ובלשונית הוספה יש לי אפשרות להוסיף טבלה. אני מקליקה קליק אחד על הטבלה, ויש לי אפשרות כאן לפתוח טבלה ולבחור כמה על כמה אני רוצה. אני רוצה טבלה בגודל של, שימו לב שהוא כותב לי כאן למעלה כמה על כמה. כרגע אני 5 על 5, 4 על 4, 1 על 6, 10 על 5, כמה שאני רוצה. כמה אני רוצה טבלה קטנה של? אוקיי? 2. 2 על 8. 2 עמודות ו-10 שורות. כשאני מסמנת את הגודל של הטבלה, ואני רוצה שהטבלה תופיע לי על הדף, עכשיו אני מקליקה קליק אחד שמאלי, והטבלה אצלי על הדף. אני כותבת כאן מדינה, עוברת או עם החצים או עם העכבר, ומקלידה עיר בירה.